אותה דוברות של משרד המשפטים טוענת שהפעם באירוע הזה דינה זילבר לא הייתה מעורבת, אבל שוב, אנחנו רוצים לדון בעיקרון של הדבר ולא באדם עצמו. אז אומר בעצם הרב שלמה אמר, יש כאן מתח בין אולי עניין משפטי לעניין הלכתי, ובאמצע גם שמענו את העניין החברתי, זאת אומרת, אל תתערבו לנו באורח החיים שלנו, אתם אולי רוצים לבוא ולשנות את אורח החיים, זה כנראה לא רק עניין משפטי. אני שמעתי את דבריו של הרב עמר, והוא התייחס ספציפית באמת להתנגשות הזאת עם העולם הדתי. אבל אני חושבת שיש פה סוגיה יותר רחבה שצריך להתייחס אליה קודם כל. וזה באמת מהי הדעה. מהי הדעת נשים, מהי הדעה בכלל. ואני חושבת ששאלה בסיסית שאנחנו צריכים לשאול היא, האם כל הבחנה מגדרית, האם כל הפרדה עולה כדי הדעה? ואני חושבת שהתשובה הפשוטה היא שלא, כי הרי יש שירותים בעבודה שלנו, יש נפרדים לגברים ונשים, יש מכוני כושר שהם רק לגברים, רק לנשים, ורוב הציבור הוא בסדר גמור עם זה. אז עצם ההשוואה שיש פה ניסיון לעשות בין הפרדה מגברית לבין הדרה, אפילו לפני שאנחנו מגיעים פה לעניין של ערכים דתיים, הוא הבחנה שהוא, זה השוואה שלא כל כך ברור לי איך אני מגיע. כלומר, אם למשל יעשו בקיבוץ חילוני למהדרין ערב של נשים, אז גם פה תהיה הדרה, את אומרת? לפחות ההנחיות של משרד המשפטים? לפי היישום הנוכחי של האיסור על הפרדה במרחב ציבורי, אז כן, לכאורה כל הפרדה מגדרית, אם היא לא, ונגיע לתוך הפרטים המדויקים בהמשך, אם היא לא עולה בדיוק בסייגים של טקס דתי מובהק, אז לכאורה כן, זו הפרדה שהיא עולה כדי הדרה. ואין הבדל בין אירוע פרטי לאירוע ציבורי? עכשיו, בפועל, זה שאלה איך, מה בדיוק הממשק של הרשות עם האירוע. אבל כל עוד יש איזושהי חסות על האירוע על ידי גוף ציבורי ממשלתי, לדוגמה, העניין של הסליחות שהיה בתל אביב, עצם העובדה שעיריית תל אביב אישרה על האירוע להתקיים בתחומה, זה היה לכאורה מספיק לבטל אותו, למרות שהיה מדובר באירוע פרטי לחלוטין. אבל אני רוצה באמת לחזור קצת אחורה, באמת לנקודה המשפטית של העניין הזה, שבאמת דיברתם גם על ההנחיות שמיישמת היועצת דינה זילבר, ולי חשוב להדגיש את הנקודה שככל שיש רצון לקדם מדיניות של אי-אפליה נגד נשים, הרי זה בסדר גמור וזה מדיניות שאפשר לקדם, אבל במדינה הדמוקרטית, מי שאמון על התוויית מדיניות באמצעות החוק, זה הכנסת והממשלה. ובאמת הכנסת והממשלה גם עושים את זה. ויש לנו חוק לאפליה שיש לו שם קצת יותר ארוך, לשם העניין נתייחס אליו כחוק לאפליה, שבאמת קובע שאסורה אפליה על בסיס כמה עילות, כאשר אחת מהעילות היא מגדר. אבל החוק מבין, כמו שהתחלנו בהתחלה, שלא כל אפליה, לא כל הבחנה מגדרית, בהכרח עולה כדי אפליה פסולה. ולכן החוק אומר באופן מפורש שבמקרים מסוימים, כאשר אי הפרדה תמנע מציבור מסוים להשתמש בשירות, או כאשר האופי של המוצר הציבורי, או כאשר ההפרדה היא מוצדקת, אז הפרדה לא תעלה כדי אפליה. ולכאורה זה הבסיס החוקי שעליו אנחנו אמורים להתבסס היום, ועל בסיסו, למיטב הבנתי לפחות, אפשר לקיים הקפות שניות עם מחיסה וכדומה וכל האירועים שבהם נגעו. אבל, איפה העניין מסתבך? התייחסתם קצת לפני זה לצוות הבין משרדי שהקימו בעקבות החלטת ממשלה שדנה בהדעת נשים. במקביל לצוות הבין משרדי הזה הוקם גם צוות משרדי של משרד המשפטים שאותו הנחה להקים היועץ המשפטי. היועץ המשפטי מקבל את ההמלצות של הצוות הזה שכותב דוח שאמור להיות לכאורה רק משפטי באורך 71 עמודים. קצת קשה להפליג בטיעונים משפטיים כל כך לאורך. והוא לוקח את ההמלצות של הוועדה הזאת ובעצם מקבל אותן.
אחת מהמלצות של הוועדה, אני לא אעבור כמובן על כולם, אבל אחת... 71 עמודים, כן. 71 עמודים. הוא מצמצם את זה לכמה המלצות שהוא אחר כך שולח למשרדים ממשלתיים, שהם אמורים לבחון את זה לקראת יישום. אבל באחת מהסעיפים של אותה המלצה, הוא בעצם אומר שמובן מאליו שמשרד ממשלתי או רשות ציבורית אחרת, אסור להם לארגן כל אירוע ממשלתי, ממלכתי או ציבורי, שיהיה בהם צעדים של הפרדה. והוא מדגיש, אסור שיהיה שלטים, אסור שיהיה מחסומים, אסור שיהיה כל אמצעי שמאפשר הפרדה, שנועד להכשיר את הקהל להפרדה בין גברים לנשים, אפילו אם מרבית הציבור רוצה את זה. ואיך הוא הגיע למסקנה מתוך החוק לדברים הללו? אין מסקנה מתוך החוק. ההמלצה הזאת היא על בסיס הצוות המשרדי של משרד המשפטים. מה התוקף החוקי של ההמלצה הזאת? אין לו תוקף חוקי. ערב טוב. אם אנחנו בסוף מעמידים, יש לנו מצד אחד את החוק משנת 2000 והתיקון משנת 2011, שהם בעצם מתווים את המדיניות החוקית לגבי אפליה, ואת הסייג שקובע שבמקרים שזה מוצדק, אז הבחנה והפרדה היא בסדר. לעומת זאת, יש לנו את המלצות של היועץ המשפטי לממשלה, שלא התקבלו בחקיקה, שהן הרבה יותר מפליגות, ובעצם אומרות שכל הפרדה, הוא לא אומר אפליה, הוא לא אומר הדרה, כל הפרדה, אלא אם כן זה אירוע דתי מובהק, היא פסולה על ידי רשות ממשלתית וציבורית. שירה, שלום. תני לי לחדד ולהעביר כמה דברים, לשאול כמה דברים. אחד, תגידי ברור, ואני שואל אותך, לפי הבנתך, יש איזה, זה בסמכות של המשנה ליועצת המשפטי לממשלה, לקבל הנחיות כאלה, וגם, האם נגיד, אני יודע שבהליך של כל הצוות, בהליך של כל ההמלצות שאומצו לידם, ההליך למעשה, אם אפשר להגיד, לא היה לגמרי תקין. האם שאלו נציגים חרדים או בנות חרדיות, נשים חרדיות, מה עמדתן לגבי הנושא? ואני, שנייה, ועוד שאלה, ואני אקח אותך למקום אחר קצת, אולי יותר רחב. האם רק הטיעונים המשפטיים פה זה כסות? האם הנושא הוא פה שיש פה איזה עניין יותר רחב שמנסים להדיר, לא חשש מפני הדרת נשים, אלא הדרת הציבור החרדי, ולקבוע לו קווי גזרה, אתם תתנהגו ככה, אתם תתנהגו בצורה כזאת ולא אחרת. יש ערכים מסוימים שאנחנו, הנאורים במשרד המשפטים, מבקשים שאתם תאמצו ותתנהגו לפיהם? אני נתחיל בשתי שאלות הראשונות שהן קצת יותר פשוטות, ואחר כך נמשיך לשלישית. לגבי השאלה הראשונה, קודם כל חשוב להבחין שזה הנחיות יועץ, ודינה זילבר כמשנה ליועץ עמדה בראש צוות שהיה אמור לבחון את היישום של ההמלצות. האם יש לה סמכות לאכוף המלצות כאלה? למיטב ידיעתי, לא. החוק הוא זה שמכווין את ההתנהגות. הרי מדובר פה בהמלצות. הייתה גם החלטת ממשלה לאחר מכן שאמרה שיש לבחון אפשרות של יישום המלצות. אבל החלטות ממשלה יודעות לאמץ דוחות כשהן רוצות לאמץ דוחות, וזה לא היה במקרה הזה. ולכן, לכאורה, מדובר בעבודת שטח של צוות של משרד המשפטים, שעסק בנושא בהרחבה, אבל לא. אז רגע, לפי זה, אני מנסה גם להבין תהליך הזה, כי לדעתי הציבור לא כך מכיר את הסיפור. ברגע שיש המלצה, וזה לא דבר חדש, זה דבר שכבר חוזר על עצמו, האם הנציגים הדתיים בכנסת יכולים לבוא לומר, עד כאן, יש כאן חריגה מהחוק? איך זה עובד, ההליך? לכאורה זה חריגה פשוטה, מסמכויות. הסמכות של היועץ המשפטי לממשלה, מאיפה הוא בדיוק שואב את סמכותו, זו שאלה מורכבת וגדולה שהיא חלק מהעניין פה. אבל נכון, הסמכות של החוקים היא בידיו של המחוקק. ולכאורה, לכן יש לנו רשות מחוקקת, והליך מאוד ארוך ומורכב איך שחוקים עוברים. וכדי שמשהו תהיה לו משמעות אכיפתית, אז הוא צריך לעבור את הפרוצדורה הזאת, וההנחיות האלה לא עברו את הפרוצדורה הזאת. אז אבל יש פה דחיפה ליישום של ההנחיות האלה, שזה אנחנו רואים באופן מפורש. אוקיי, אני אקח אותך לפני שעוד בחלק המשפטי, היה גם אירוע באוניברסיטת בר אילן,
שמה... בטקס יום השואה. שמה אפילו לא דובר על הדרת נשים, היו שם נשים שהשתתפו, היו גברים שהשתתפו, לא היה שירה בכלל. לא היה שם כלום. ומבחינה המשפטי והמשפט המנהלי והציבורי, זה אפילו לא גופים ממשלתיים, זה גופים חוץ ממשלתיים. וגם שם המשרד המשפטים, המשנה ליועץ המשפטי, החליטה שזה לא בסדר, שאפילו אם לא שרים זה לא בסדר, צריך לשיר ולשמוע. אולי גם יכריחו את הסטודנטים לבוא לשמוע, כמו שבצבא רוצים לעשות. מה עומד מאחורי ההנחיות המסוימות? זה לא שהם מסוימות, וגם צריך לזכור, הרי היו גם כמה מקרים של רשויות שהם קיבלו מכתב, שבו כתוב שהיה פה עבירה חוקית. ואז כשבדקו את זה קצת יותר לעומק, אז דינה זילבר גם הבחירה שאין פה חובה חוקית, אבל זה רוח הדברים. גם היא באה ומכירה בזה שאין פה, שזה עוד לא נחקק בחוק. היא עצמה אומרת ויש צורך שיעבירו חוזר מנכ״ל שיחיס את הדברים לתוקף. אבל כרגע היא אמונה על רוח הדברים. עכשיו, מה עומד מאחורי זה? אני מתייחס גם לשאלה השלישית שאלית פה. זאת לא שאלה שיש לה תשובה חד משמעית, אבל ברור שיש פה איזשהו ניסיון לקדם ערכים מסוימים שהם יקוראים זכויות אדם, דמוקרטיה. אני חושבת שבמקרה הנוכחי זה מאוד קל ופשוט לראות. טוב, בשביל זה יש לך... הדרך הדמוקרטית שהמחוקק יקדם את זה. בכנסת בדיוק, כמו... בכנסת, הכנסת היא מייצגת את העם, הרי העם בחר את היושבים בכנסת, ולכן יש לו את הכלים להזן את מכלול הקולות הדמוקרטיים שהם חלק מהכנסת. ומה זאת? היועץ המשפטי לא נבחר, וכן היועצים המשפטיים למיניהם. ולכן הניסיון באמצעות הנחיות יועץ לקדם ערכים מסוימים, בהחלט מעלה תמיהה לא פשוטה. ואנחנו נשאר עם התמיהה הזאת, כי אנחנו לא הולכים עכשיו, זה לא תכנית משפטית כדי לבוא ולהתחיל להתמודד עם הנושאים האלה, אלא רק כדי להעלות את השאלות האלה ולראות איך הציבור הדתי בא ומתמודד. את הצגת את הדברים, כפי שאת רואה את זה בפנה המשפטית. אנחנו נודה לך, עורכת הדין שירה כהן, מהמחלקה המשפטית של קהלת. תודה לך. תודה רבה לכם, ערב טוב. נצא למקבץ הפרסומות.